כדור שוער של דולב וייס, שם ניסיונות של שתי הקבוצות להגיע לכדור הזה. עכשיו יש שם פריצה מהמרכז המגרש, אייל חנן נסה לעבור שם את דור בירנדורף, את גיא קוסובר, פועט בעיטה חזקה פנימה, 2-0, יופי של שער עם הרבה נחישות, ברכות מדודו זבני. כדור זה מגיע לדור לוי, עושה שם סיבוב על קובי קטייב, כדור זה מגיע לרועי, רועי מרים את הכדור הזה, ניר מרחיק את זה, פוגע בדבשווילי, עוד פעם חוזר לרועי, ובתוך כל הרביעייה ויקי כובש, 3-0, שער של ויקי. יש שם גבוביה בתוך הרחבה, דודו זבני מרים את הכדור הזה, וזה פוגע ביד של ניר כהן, מהיד יורד לברך, וזה צריך להיות כדור עונשין מ-11 מטרים. דור לוי מול איתי השוער, דור לוי ניגש, בועט הכדור זה בקורה, החמצת פנדל של דור לוי, והמשחק ממשיך ב-3-0.